ויגבע ליבו בדרכי השם, אפילו שיש אחד שקוראים לו ליברמן, איווט, המעוות הזה, שמעוות כל דבר, אנחנו עדיין נשארים בגאווה אמיתית שאנחנו יהודים. הוא בז לכל דבר שבקדושה, האידיוט הזה. הבנתם? לכל דבר שבקדושה. הוא בז לעם הזה. חוצפה של בן אדם. בא מרוסיה ובז לתורת העם, לתורת הארץ, לאמונה. איך יכול להיות דבר כזה? תגידו לי אתם. אדם שרוצה להיות ראש ממשלה, ראש המכשלה, הראש של המכשילים בעולם, הוא אחראי? זה בן אדם עם אחריות? זה בן אדם אינטרסנט מהדרגה הראשונה, שהיה מסוגל ללכת להביא את המדינה לעוד בחירות בגלל אינטרס אישי שיש לו מלחמה עם בן אדם. שנאה עם נתניהו, לא אכפת לו מהצבא, לא אכפת לו מאף אחד, תאמינו לי. זה כולם יודעים את זה, כבר רואים את זה שקוף, גם החילונים אומרים את זה. זה לא מה שמעניין אותו. הוא מביא את המדינה להוצאה של 2.5 מיליארד שקל לעוד בחירות. מעניין אותו? הוא דואג למדינה? זה אדם אחראי שיכול להנהיג? תגידו לי אתם, אני זה שצריך לעמוד במגננה? אני צריך להתבייש במה שאני? אני מאוד גאה שיש לי הנהגה של תורה, שיש לי הנהגה של יראת שמיים, שיש לנו אחריות לאומית. ראיתם אתמול בלילה הרבנים אמרו, אתה יודע מה? כך! יאללה! שרק שסתום את הפה שלו. יאללה, קיבלנו את גזירת הגיוס שלו, כביכול את המתווה הזה שלו. מה הוא אמר? לא. כי זה מצוס מהאצבע. הוא רוצה בחירות, הוא אומר שיהיה לו 18 מנדטים. אני פה ליד ההיכל הזה מתפלל ומברך. מברך אותו, שבעזרת השם יתברך הוא לא יעבור את אחוז החסימה. וזה יהיה רבותיי אות לכל בני מרי. ואני אומר לכם, בגלל שיצא נגד התורה, אני אומר לכם פה ליד ההיכל הזה, בעזרת השם יתברך, השם ישמע תפילתי, זכות רבי שמעון בר יוחאי, הבן אדם הזה לא יעבור את אחוז החסימה. הוא ילך הביתה ויאכל אוכל של רוסים וילך לישון. זהו, שישמע שירים ברוסית וילך לישון, שיתן לנו לישון בשקט. בושה וכלימה של בן אדם, בושה. אני אומר לכם, אדם כזה בושה. אני צריך היום לעמוד בשיא הגאווה שבעולם ולהגיד ברוך שלא עשה לי איווט. אני אומר לכם את האמת, ברוך שלא עשה לי ליברמן. אני האדמור מקרישינה, ואומר על עצמו, איווט ליברמן, אני פוסק להלכה שמותר תחבורה ציבורית בשבת, אני פוסק שמותר נישואים אזרחי. בוא נת, אפילו לא ליצן, אתה מבין? אתה בושה לעצמך. מה אתה עושה ליצנות מאדמו"רים, מתורה? תגיד, אתה לא מתבייש? אתה חתיכת בושה לעצמך ולעם כולו. בושה, בושה. אין לי יותר מה להגיד לבן אדם הזה. ומי שחושב שיכול להלכת ולתת יד לבן אדם כזה, אני חושב שבאמת הוא איבד את כל הבלמים שלו. אחרי שאני רואה אותו, אני מאוד מתגאה. אני מאוד מתגאה ואני אומר להשם, איזה מזל שאני לא כזה. יש לנו במה להתגאות, אחים יקרים. לא גאווה, עוד אמרתי לכם, גאווה השם שונא. גאווה בבחינת שאני שמח במה שאני, ואני מאושר בזה, ואני לא מתבייש מאף אחד. עם ישראל, רבותיי, יר סיני, יר שירדה סיני לאומות העולם עליו, אל ישראל, הגמרא אומרת מסכת שבת. שונאים אותנו. כן, מי זה אומות העולם? רבותיי, אומות העולם זה לא רק גויים. כי הגמרא אומרת, גדולה, תקשיבו טוב למילים, גדולה שנאה ששונאים עמי ארצות לתלמידי חכמים, עמי ארצות, לתלמידי חכמים, יותר משנאה ששונאים גויים לעם ישראל. אתם שמעתם מה שאני אמרתי לכם? גוי שונא אותך? אומרת הגמרא, זה לא אני. אם אני הייתי אומר את זה, יכולים לצאת עליי, אבל זה לא אני.